שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, סדרת ההרצאות שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה כל שני וחמישי כאן בזום. אני מנע לי מלהוסיף את קולי לניתוחים של אירועי ליל אמש ושל מה שקורה בזירת איראן, לבנון, ואנחנו נמשיך היום עם העיניים על עזה. סליחה, ביום חמישי בשבוע שעבר ניתחה כאן יולי נובק, מנכ"לית בצלם, את מנגנון הג'נוסייד על ארבעת היבטיו ועל באופן שבו הוא ממשיך על כל היבטיו אלו גם היום. ההקלטה כבר נמצאת ביוטיוב, תהיה באתר בימים הקרובים. בשלב מסוים בשיחה הזכירה יולי את מגפת החולדות בעזה ובייחוד במחנות האוהלים. היום הזמנו אלינו את יוני בק מרופאים ללא גבולות, להמשיך מהמקום הזה ולרדת לרזולוציה יותר גבוהה, ללמד אותנו על המשבר התברואתי והתחלואתי בעזה כיום, וכן על מה ניתן ולא ניתן לעשות בגינו. יוני הוא אזרח ארצות הברית, המועסק במשרד האמריקאי של רופאים ללא גבולות, מדיסן פרונטייר. הוא כרגע מושאל לסניף הבלגי של MSN כנציג שלהם לישראל בקשר לחברה האזרחית, לקהילה וממשלת ישראל. הוא איתנו היום מאמן, אם כי בדרך כלל מתגורר בתל אביב. חשוב גם לציין שבתגובה לדרישה למסור שמות של עובדים פלסטינים בעזה ובגדה, רופאים ללא גבולות החליטה לא להשתתף בתהליך הרישום של ארגונים לא ממשלתיים בישראל, שנקבע במרץ 2025. לפיכך, רופאים ללא גבולות לא רשומה על ידי ממשלת ישראל מסוף דצמבר 2025, ורופאים ללא גבולות אכן סגרו את המשרדים ופיטרו עובדים. עם זאת, הם ממשיכים לפעול בגדה המערבית ובעזה, כפי שאישר לאחרונה בית המשפט העליון של ישראל, כי שלישראל אין סמכות לאלץ ארגונים לא ממשלתיים, בינלאומיים, לעזוב או לסגור פעילות באזורים הנמצאים תחת שליטה פלסטינית. יוני ישמח לדבר גם על הסוגיה הזאת בשאלות והתשובות. כרגיל אצלנו יוני ידבר במשך 8 דקות, ולאחר מכן נפתח את הצ'אט לשאלות. תודה רבה יוני שהצטרפת אלינו כאן. יוני ידבר בעברית ובאנגלית, ואנחנו מאוד מודים לך שהצטרפת אלינו. ממש תודה רבה לך, איילת, וכל הקבוצה הזאת, וגם כן לעיניים על עזה. להתחיל עם ניצול שאני חושב שאני ביבלתי את השנים, זה היה בתוך מרס 26, אז זה מסוף 26, לא 25, שאנחנו לא נרשמים פה, זה לא היה 25. אבל כן, תוך כדי כך, תוך כדי 8 דקות האלו, אני רוצה לעבור בעיקרון על 3 דברים, ואני אציג עכשיו את המצגת שנייה. אז בעצם 3 דברים, והראשון היא פשוט לתת קצת רקע על רופאים ללא גבולות. זה ארגון, זה עמותה בין-לאומית מאוד מסובכת, העמותה הכי גדולה שמטפלת בעניינים של רפואה עקרוני, ובתוך מסגרת הומניטרי. זה ממוקם, זה מוסד בשנות 71, אז אני אעבור קצת על זה. אני רוצה לדבר קצת על התוכניות שעדיין נשארו לנו בתוך הרצועה בעיקרון, גם אם יש בגדה המערבי, אבל ברצועת עזה אנחנו ממשיכים לפעול, למרות זה שאנחנו לא נרשמים בישראל, והסיבות כאלו, וגם לדבר קצת על הפחדים והעצבים שלנו כלפי המים, ומצב המים שנמצא שם. וככה אני חושב יעבור את 8 דקות מהר מאוד. אז קודם כל, כאילו, להגיד שמדיסן סאנס פרונטייר, רופאים ללא גבולות, MSF, כמו שאנחנו מגדירים את זה, התפצל מהצלב האדום משנות 71, והסיפור המקורו זה מאוד מעניין, בגלל שזה נובע מהתחושה שרופאים מתנדבים בצלב האדום, בתוך ביאפרה בניגריה, הרגישו ששוב יש שתיקה כזה בולטת מהצלב האדום. ולפחות אחד מהם שהיה יהודי ואבא שלו היה ניצול שואה, אנחנו אמרנו never again, ועכשיו שוב יש שתיקה. אז כשחזרו לצרפת פיצלו והקימו את רופאים ללא גבולות מדיסן סאנס פרונטייר עם 2 מטרות. להביא עזרה, טיפול רפואי, הומניטרי, במקרי חירום, בתוך כל רחבי העולם, להעיד, על מה שרואים, to bear witness, témoignage, זה חלק בסיסי מהאתוס של הרופאים ללא גבולות. אז ככה זה נובע, בתוך השנים האלו זה הלך וגידל, אני מקרין עכשיו את הערכים שלה, medical action first, bearing witness, medical ethics, defense of human rights, למרות שזה לא חברה זכויות האדם, זה נמצא בתוך העולם של העזרה ההומניטרי. אבל גם כן קובע על עצמם את כל הערכים ההומניטרי שיש, impartiality, neutrality, independence.
ותוך כדי כך זה הלך והתפתח, ועכשיו זה כאילו העמותה הכי גדולה, עם צוות של יותר מ-67,000 אנשים, מכל רחבי העולם, פעילות בתוך 74 מדינות, והדבר המעניין גם כן בה, שיש בה כאילו מה שקוראים operational centers, אלו הם המקורות שמבצעים פעולות בשטח. אז כל שאר האגפים, התפקידם היא לגבש צוות צפים וגם כן להיות חלק מהתנועה העולמי, אבל זה השישה המרכזי מבצע שהם אלו שמבצעים את הפעולה בשטח, ובתוך הסכסוך הנוכחי יש הבלגים, צרפתים, הולנדים וספרדים. אז יש כמה אגפים שפועלים פה. בתוך הרצועה יש יותר מ-1,500 צוות עדיין, אבל בגלל מה שקבע ישראל בסוף השנה שעברה, בתוך 26, אנחנו מבוססים, כאילו ה-operations מאמן, לא מישראל. לפני שאני עובר למה שאנחנו רוצים עכשיו ברצועה, העבודה שלנו, אני רוצה לדבר קצת על כאילו אתוס שלה, והציטוט הזה נובע מה שאמר ג'יימס אורבינסקי, הנשיא הבינלאומי שלנו, כשקיבלו את הפרס נובל ב-99. Let me say clearly, the humanitarian act is the most apolitical of acts, but if its actions and morality are taken seriously, it has the most profound of political implications. זה מדבר על ההשלבה שבין הפעילות בשטח, ואיך שאנשים מדברים עליו, וכאילו לא מעט אנשים דיברו עלינו במשך השנים האחרונות. אז נוכל להיכנס לזה קצת בשאלות. אני לא אכנס למצב ההומניטרי ברחב ביותר, פשוט לציין שאם רוצים את זה, OCHA, the Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, זה המקור הכי טוב, פשוט לדעת את כאילו מה קורה מבחינת המצב ההומניטרי הרחב ביותר, עם כל הסקטורים שיש, food security, nutrition, education, וכאילו כל הדוחים שלהם נמצאים באתרי אינטרנט. אבל כשאנחנו מדברים על הפעילות שלנו, אגיד במפורש שאנחנו פועלים עדיין בכל רצועת עזה, יש לנו 19 מקומות עזרה רפואי, אנחנו עובדים מ8 מקומות, כולל כאילו בתי הערכה, האכסניות שלנו, ה-warehouses שלנו, וגם כן המקומות איפה שאנחנו מבצעים פעילות כלפי מים כדי לשתות. ואפשר, כאילו, עכשיו אני עשיתי קצת זום, בגלל שאני יודע שהמילים הם די קטנים, זה בצפון, הבא זה בדרום, אבל זה כל מיני פעילות. הרוב קשור לטיפול במקרי חירום, wound care, physiotherapy, אבל גם כן האורתופדיק שלנו, אנחנו עוזרים עם הלידה של שליש מכל הילדים that are born שיולדים בעזה. אנחנו מטפלים עדיין, אני חושב, באחד תוך 5 מקראים של emergency care, wound care, דברים כאלו. בתוך הרצועה יש לנו עדיין 2 בתי חולים בשטח, 2 field hospitals, פועלים משתי בתי חולים, אחד בצפון, אחד בדרום. רק שתדעו שכאילו רק 44% של כל הנקודות סיוע רפואי בעזה מבצעים, כלומר, they remain operational, ורובם רק חלק מהם. כפי שאנחנו מבינים, יש צרכים בכל הרצועה. לפני כמה שבועות הוציא לאור משרד הרפואה, שאמר שכאילו כמעט 50% מהתרופות המרכזיות אין. 70% מה-medical disposables, גם כן לא שמה. היה מקרה שלא היה לנו אפילו גז, כאילו לטפל בשריפות. אז זה ממש בעייתי, כאילו חוסר הדברים שנכנסים. יש תרופות שנכנסים, ואנחנו לפני ינואר היינו בקשר הדוק עם מתפ"ש, ועם כל התיאום שקורה כדי להכניס סיוע, וזה לא היה קל, אבל כאילו הצלחנו במקרים, והתמשך עם עוד עמותות, אבל לא איתנו אחרי הראשון בינואר. בנוסף למקרי חירום, אנחנו גם כן דואגים על chronic illnesses,
שיש שם, ופשוט אנחנו יודעים את זה, שיש מיעוט של insulin syringes, consumables for hemodialysis, דברים כאלו, ולעבור קצת למצב במים, אנחנו ממשיכים לראות מחלות בעור, skin diseases, infections, גם כן acute respiratory infections, בנסיבות של איפה שהאוכלוסייה גרים. אני יודע שהיה שיחה לפני כמה שבועות על הקו הירוק ועל קו הכתום, אבל הולך ומצמצם המקומות איפה שאנשים יכולים פשוט לחיות. אז רואים כאילו דברים שנובעים מ-overcrowding ו-inadequate sanitation and water. אז בואו נעבור קצת למצב של המים, ופשוט לציין שמדברים על מים, כאילו מה הצורך בתוך הרצועה, זה יותר מ-30 מיליון ליטר כל יום, עם הקווי מקורות, מגיע, כשהם פועלים, לא מגיע מספיק, ואנחנו יודעים שכל הקווים עוד לא פועלים, או לפעמים פועלים ואז נשברים, אז יש כאילו צורך למים פשוט לחיות, לשתות. MSF, אנחנו העמותה הכי גדולה שעושה את המים. יש לנו reverse osmosis units, שאנחנו בעצם עושים יותר מ5 מיליון ליטר כל יום, שזה כאילו מספיק אולי ל4,000 איש. אבל גם כן הציוד שלנו, כאילו, אנחנו משתמשים בציוד שאנחנו היינו יכולים להכניס עוד לפני ינואר. מינואר והלאה, למרות שיש לנו עוד ציוד, ומפש יודע את זה, שהציוד נמצא מחוץ לישראל במצרים, לא מרשים לנו להכניס את זה בינתיים. בנוסף למקרה הזה של חוסר מים, אנחנו גם כן, כאילו זה ממש קורה עכשיו, מבחינת עמותות אחרות וארגונים אחרים, שהם גם כן היו עושים את המים, הם עכשיו מסיבות חשבוניות, אמרו לנו שיהיה חיסרון של budget shortfall יותר מ-300,000 איש. אנחנו נכנסים עכשיו בעונת הקיץ, אנחנו יודעים בחוץ, כאילו כמה חם זה, ותוך כדי החיים בתוך האוהלים ובתוך המקומות איפה שאנשים נמצאים עכשיו, יש מצבים שהרמת הטמפרטורה בתוך האוהלים יגיע עד יותר או כמעט 40 מעלות סנטיגרייד. יוני? זה כאילו רקע, אני יודע אנחנו בזמן, אז אני הולך לעצור, פשוט להגיד, זה הרקע, זה המצב, איך שאנחנו נמצאים שם, ואני ממש ממש אשמח לקבל שאלות מכם, ולהיכנס קצת לשאלות. תודה רבה, יוני, זה מרתק. אני רק רוצה להפנות את תשומת לב הצופים והצופות שיש לנו, שמנו לינק לדוח שלכם על המים, הוא נמצא תודה. כרגע בצ'אט. אוקיי, אז יש לנו כבר כמה שאלות, ואנחנו נתחיל, שואל מיכה, לגבי פגיעה באנשי בריאות. יש טענות שישראל פוגעת באופן מכוון או דיספרופורציונלי באנשי בריאות, רופאים, אחים, צוותי בריאות. האם יש לכם מידע בנושא, דעה בנושא? אז היו לנו הרבה רופאים והרבה אחיות והרבה אנשים שכאילו גם כן שנהרגו, גם כן that were injured תוך כדי השנתיים האחרונות. אני לא יודע אם זה, אני לא זוכר אם זה היה מעל 50, אבל מה שאנחנו רואים, יש עובדים שהם נמצאים במקום סכנה, ו-become collateral damage. יש גם אלו שהם היו targeted specifically, אבל מזה שכאילו המדינה דווקא הולך אחרי הרופאים ואחרי האחיות, בניגוד כאילו אוכלוסייה אחרת, את זה אנחנו לא רואים במפורש, אבל פשוט להגיד שהאחים והאחיות ורופאים ורופאות, they're not immune to the conflict. וכאילו זה עוד יותר גרוע, אלו הם אנשים שהם גרים אי אפשר לדמיין את המצב איפה שהם גרים, את המקום איפה שהם גרים, והם, they experience everything, ובכל זאת הם מגיעים לעבודה כל יום. ואת זה ממש כדאי לציין, כאילו, they move heaven and earth to get to work, even living under the most horrible circumstances. כן, זאת אומרת שהם בעצמם כמובן נתונים לאותם תנאים. בדיוק.
יש פה שאלה, אני אולי אחבר שתי שאלות, שואל מיכה לגבי האם מצרים מונעת העברת סיוע, וגם את הגישה של ממשלת ישראל, איך הם היום מתייחסים אליכם, או שפשוט לא מתייחסים בכלל. לגבי מצרים, אני, כאילו, יש הרבה ציוד שעכשיו מאוחסן במצרים, ויש ניסיונות להעביר את זה, וצריך פשוט לעבור את כל הדברים עם המכס, וכאילו העברת גבול וכולי, לא. אז יש בירוקרטיה עצומה ענקית. גם כן שהיה לנו קשר יותר הדוק עם המדינה, בכדי לתאם את העברת הציוד, גם כן עם כל הבעיות האלו עם הדו-שימושי, וכפי שאתם יודעים, יש לנו כמה בתי חולים, שדה, כאילו לנהל בית חולים, צריך ציוד, וכמה מהציוד הזה הולך להיות כאילו דו-שימושי. אז זה כאילו אחד הדברים שדיברנו הרבה איתם. מאז החוסר, lack of registration, כמעט ואין שיתוף פעולה, עדיין נשאר לגבי מקרי חירום, confliction, אבל אין כאילו תיאום הדוק כמו שהיה. יוני, מה אתם שומעים מהאנשים שלכם שנמצאים בתוך עזה לגבי באמת ההשלכות של המחסור במים, לגבי התחלואה והתברואה, אפשר להגיד החולדות, אבל כמובן שיש עוד דברים. אתה יכול קצת לתאר לנו מה המצב עכשיו בשמחה, במואסי, במקום? רואים יותר מחלות נשימה, acute respiratory infections, scabies, skin infections, כל המחלות או שהיית מצפה מחוסר מים, רואים את זה בתוך המרפאות. יש פחד ענקי על מה יקרה אם יש איזשהו מין outbreak יותר גרוע שמה, וכאילו חוסר של המערכת להתמודד בזה. כפי שאמרתי, אנחנו לא העמותה היחידה שמתעסקת בענייני רפואה, יש עוד, אבל אנחנו כאילו הכי גדולה שיש, אבל אפשר לציין את זה. האם יש לכם קשר עם רופאים ישראלים או עם הר"י? שמענו כאן בתוכנית שלנו הרבה ביקורת על הר"י יש לנו קשר עם כאילו קשר דיבור כזה, אבל לא קשר מבחינת שיתוף פעילות בתוך הרצועה. כפי שאתם יודעים, הרופאים ישראלים מרשים להם להיכנס לתוך הרצועה, אז כרגע אין רופאים ישראלים שפועלים שם, אבל יש הרבה רופאים שיש לנו קשר איתם, שהם מכירים את הפעילות שלנו, שאנחנו שולחים להם את הדוחים, זה שאת שמת בתוך הצ'אט, יש לנו דוחים כאלו שאנחנו מביאים לאור כל כמה שבועות, זה היה על המים, היה אחד על צונאמי לפני לא מעט זמן, אז אלו אנחנו שמים בתוך האתר שלנו, ואנחנו שולחים את זה לכל מיני אנשים בתוך ישראל שהם מכירים, עקרונית מה שאנחנו עושים שם, וגם כן המדינה גם כן מכיר מה שאנחנו עושים שם. הם שמים לב לפעילות של MSF, בגלל שאנחנו כזה גדול בתוך המסגרת העולמי, המסגרת ההומניטריה העולמי. שאלה, הזמן שלנו כבר ממש כמעט נגמר, אז זו שאלה אחרונה, כן. אני אשאל לגבי, זו גם שאלה שעולה פה שוב, האם אתם עותרים לבג"ץ, האם יש איזשהו אופן שאתם מנסים, כן, לשנות את הגזרה, להעביר יותר ציוד? אז כפי שאת יודעת, היה תלונה כלפי בג"ץ, שיצא לאור לפני שבועיים, אני חושב, שהכריז בעצם על תהליך ההרשמה שדיברנו עליה, שקובע גם כן החוקיות של מה שישראל עושה, אבל גם כן מונע מישראל מלהעיף שום עמותה שפועל מתחת למסגרת הרשמה של הרשות הפלסטינאית, שיש לנו גם כן, ושפועלים עדיין בידי המערבי ובתוך הרצועה. והאמת היא שמצידי, אני אגיד את זה באופן אישי, לא כאילו מייצג את הארגון, אבל יש את ההרגשה הזה שמה שלא ישתנה עד שיהיה בחירות. אז כאילו, ותוך כדי בחירות אולי יש שינוי במצב הזה. יצא לאור היום או אתמול מגישה דוח על המצב הזה, אני לא יודע אם יש לך את הציטוט הזה, אני יכולה לשים את זה גם כן בתוך הצ'אט, אבל שיש שינוי, אני חושב, אישי, שזה רק יגיע אחרי הבחירות.
כן, אני שוב, הדוח של גישה הוא באמת דוח חשוב, אין לי את זה פה כרגע, אבל כולם כבר היו אצלנו כן. פעמיים, או יותר מגישה, ואפשר כמובן למצוא את זה באתר שלהם. יוני, תודה רבה לך שעזרת לנו שוב להשאיר את המבט שלנו ואת העיניים שלנו על עזה ועל מה שקורה שם. כן, מעכשיו עד הבחירות עוד יכול לקרות הרבה מאוד, ויש לנו חששות גדולים, וחשוב שאנחנו נדע מה קורה, כי מתוך ידע נוכל לפעול. תודה רבה לך ולכם על העבודה שלכם, תודה רבה לצופים שהצטרפתם אלינו. ביום שני, ביום חמישי, יהיה כאן דוקטור ערן צדקיהו מהפורום לחשיבה אזורית, והוא ידבר על דת, על השחיקה במעמד של הר הבית, והאגן הקדוש בירושלים מאז ה-7 באוקטובר. תודה רבה יוני, תודה רבה לכולכם, נתראה שוב בעיניים על עזה. ממש תודה.